אני מבחינה הזו, אתה יודע, שוב פעם, אני מדחיק את העניין הזה ככה שאני חי חיים נורמליים, כן? אבל כששואלים אותי ואני מתחיל לחשוב על זה, אז חלחלה עוברת בי. הסיוטים בלילה והמבט האחרון של הנער לעבר משפחתו בדרכה לתאי הגזים הותירו אותו שבור ומדמם מבפנים. הוא יוצא, הוא כל פעם מרים איכשהו את הראש, הזיכרון הזה, כן? אבל רק לעתים רחוקות הוא מפריע לי ממש בחיים, שאני לא יכול לתפקד. משה נולד בשנת 1924 בעיר לודג' שבפולין כמשה מרק בלייווייס, משפחה דתית שהשתייכה לזרם חסידי גור. לימודיו של משה הופסקו עם פלישת הגרמנים לפולין והקמת גטו לודג'. וכשירדנו מהקרונות, אז פגש את כל המשפחה. את האבא ואת האמא, את האח ואת האחות. ואז עמדנו לסלקציה, כן. גם האבא וגם האמא וגם האחות הקטנה לא עברו את הסלקציה, כן. מנגלה שלח אותם ישר לתאי הגז. משה שהיה עד לזוועות באושוויץ, עד היום אינו מבין איך יצא חי מן התופת. התחבאנו אז, 11 איש, היינו מחופרים בתוך הקש. והוציאו את הראשון והשני ושמעתי את שתי היריות, ולמעשה היו צריכים לבוא לקחת אותי לעירייה. ואני פתאום היה לי איזה מין שקט נפשי, והלכתי לתוך השורה, ואף אחד לא הפריע לי, וחשבתי שיחפשו אותי, לא חיפשו אותי, ו10 נהרגו ואני נשארתי בחיים. אחרי המלחמה פגש משה את דינה שגם היא איבדה את כל בני משפחתה במחנות. כשהם חולים וחסרי כל, הם התחתנו ובשנת 48 הם עלו באונייה לארץ. קודם כל הרגשתי חובה להקים משפחה. שזה לא ייגמר ככה. יש לי משפחה נהדרת. זה לפחות פיצוי. בתחילת שנות ה-50 הצטרף כפועל במפעל של מר שפיץ, ובשנת 69 הקים מפעל עצמאי בפעם הראשונה בחייו. עבדתי קשה מאוד, כן? אז הייתי עושה אפילו את הספונג'ה לבד במפעל, כן? וחלק מהליטוש גם עשיתי לבד. בינואר 1978 הוא מקבל סייט מהסינדיקט. בנו דוב מנהל יחד עמו עד היום עסק מצליח ומשגשג. הלוואי שהיו לי חלק מהתכונות של אבא. מה שאני לוקח מאבא זה קודם כל ההתמדה. נושא ההתמדה הוא דבר מאוד מאוד בולט אצל אבא. וכמובן העבודה הקשה. בעת הצילומים בביתו התגאה משה בפריט אחד מיוחד שבולט בסלון הצנוע. דיוקן שלו שבנה הבן אייל. זה הדבר הקרוב ביותר לאישיותי, הוא מתמוגג. כן, אז הוא הושיב אותי ל8 שעות על כיסא, כן, ופיסל אותי. הוא עשה את הפסל וגם כתב שיר לפסל. בידיי בררתי לי אב, בחומר בחרתי את פניו, ותביו שוחחים, רקים הצללים בפניו של אבי, רזים, וקמתיו שבילי החיים והמוות, חיי ומותי עת היו בידיו. באמת יפה. לא ראיתי זה אף פעם, אתה יודע? כל פעם שאני קורא את זה, אני בוחר. כן? שהוא הצליח, כן, באופן האקספרסיבי, ככה, להוציא את כל האופי שלי בקווים האלה. מה האופי שלך? האופי שלי גם קשוח וגם רגיש, בהתאם לנסיבות.